ברוכים הבאים לסרטון להכין או לא להכין לכיתה א'. אז זו שאלה כמעט שקספירית, וכל שנה מחדש אנשי חינוך והורים מתווכחים אם להכין או לא להכין. אלה שלא רוצים להכין טוענים שהילד צריך לשחק כמה שיותר, וניתן לו לשחק ממש עד הרגע האחרון לפני כיתה א', ואלה שטוענים שכן צריך להכין, חושבים שזה לא במקום לשחק, זה פשוט ליד המשחק, במינון יחסית נמוך, וזה בעצם מאפשר גם אחר כך, בגיל יותר מבוגר, להמשיך לשחק. בעצם לא להפסיק אף פעם. אז בוא נראה, נמשיך. אני רחל שני, אני אימא ל3 וסבתא ל7 נכדים. פה אני בעצם מייצגת את עצמי כאימא של רותם, שהתקשתה ברכישת הקריאה ממש בתחילת הדרך, כל כיתה א', בתרגום, בעיקר בתרגום של הציור של האות לצליל שלה, שאנחנו קוראים לו גרפופונמי, תרגום גרפופונמי, מהצורה הגרפית לצליל שהוא פונמי. אני בתחום המקצועי בעצם מתכנתת, ולימדתי במשך שנים מורים איך להשתמש במחשב לצורכי הוראה. ב10 השנים האחרונות עשיתי סוויץ', ואני עובדת עם ילדים מתקשים בלימוד הקריאה ומדריכה מורות. הכל בעזרת התוכנה שפיתחתי, שנקראת אותיות הפלא. התוכנה נכתבה ממש מתוך חוסר האונים שבו היינו לפני שנים, ומתוך אמונה שתרגול מדויק ונעים, המזמין את הילד לחזור שוב ושוב על המשחקים ועל הפעילויות, מאפשר להגיע לתוצאה טובה תוך זמן סביר, גם אם יש קשיים. ואם אין קשיים, יותר טוב פשוט להיות מוכן לכיתה א'. אז היום מסביר בעצם מה זאת ההכנה הזאת. אז ישנם שני מושגים שנוהגים להשתמש בהם בהקשר המוכנות לכיתה א', או הכנה לכיתה א'. אז הנה, מוכנות, הכוונה היא בעצם לבדוק אם הילד, עושים באיזשהו מבדק, עושה אותו פסיכולוג, או איש חינוך, או איש מקצוע אחר, ובודק אם הילד יש לו, המצב שלו, שהוא מוכן לכיתה א'. בדרך כלל כותבים את זה באיזשהו אבחון, וממליצים להורים אם להעלות את הילד לכיתה א', או להשאיר אותו שנה נוספת בגן. ההכנה היא בעצם תהליך מתמשך מינקות עד גיל 6, 6.5, תלוי מתי נכנסים לכיתה א', ורוב הפעילויות שאנחנו עושים עם הילדים, בעצם כל הפעילות שאנחנו עושים עם הילדים, מכין אותם לקראת היום הזה. רוב הפעולות שנלמדות, הן נלמדות בצורה אוטומטית, ספונטנית אפשר לקרוא, אין צורך ללמד בצורה מכוונת, הליכה, ריצה, דיבור, דברים מהסוג הזה, אבל שבאים לקריאה, שזו פעולה משולבת עם מספר חושים שמעורבים בה, קריאה דורשת למידה מסודרת והתערבות של מבוגר. גם ההכנה לקריאה דורשת עבודה. אוקיי. נוהגים להתייחס למוכנות בשלושה צירים. המוכנות הגופנית, המוכנות הרגשית, והמוכנות הלימודית. כששלושת אלה, איך אומרים, תקינים, נוהגים לילד, להגיד שהילד מוכן לכיתה א' ושיהיה לו בהצלחה רבה. אז בואו נפרט עכשיו כל אחד לחוד. במוכנות הגופנית אנחנו כוללים שני תחומים. אחד זה מוטוריקה גסה, לא כל כך אוהבת את המילה גסה, זה בסך הכל דברים שכל הגוף עושה, זחילה, ריצה, טיפוס, אחיזה, הליכה כמובן, כל מה שאנחנו עושים עם הידיים, עם הרגליים, עם הגוף,
אין לו קשר ישיר לכתיבה או משהו כזה, אבל מתוך החוזק של הגוף, ובמיוחד חגורת הכתפיים, אנחנו מסוגלים לעשות גם פעולות עדינות, כמו ציור, גזירה, עבודות יצירה, החזקת העיפרון, כתיבה. אם חגורת הכתפיים לא מספיק תקינה, אז אנחנו צריכים לחזק אותה כדי שהמוטוריקה העדינה תוכל להתבסס על יד יציבה. אוקיי, יש גם את הסיפור של היכולת תנועה, יכולת לשבת זמן ממושך ללא תנועתיות יתר, זה יותר קשור לקשב וריכוז, לא קשור אליי ישירות, אבל היום הרבה הורים יש להם גם את הסיפור הזה לדאוג לו. חשוב לי להסביר שבגילאים הצעירים המוח בעצם מתפתח מתוך התנועה, לא מתוך למידה מסודרת פורמלית. אני אסביר את זה במיוחד בתינוקות, רואים שהתינוקות מבצעים תנועה מאוד אקראית של האיברים שלהם, זורקים את הרגליים, את הידיים, את הראש, ומתוך התנועה הזאת, גם העיניים דרך אגב, מתוך התנועה הזאת שהיא בהתחלה אקראית, מתפתחים אזורים במוח שאחראים על האיברים האלה, אחראים על התנועה של האיברים האלה. הזחילה מפתחת את הקשרים בין ההמיספירה הימנית והשמאלית, ואת הקואורדינציה, כי כדי לזחול אנחנו צריכים לדעת טוב טוב להזיז את היד ימין עם רגל שמאל ולתאם ביניהם, וכולי. בגיל יותר מבוגר, המוח גם יודע לעשות את הכיוון ההפוך, כלומר לפתח את השרירים מתוך המוח, אבל בהתחלה זה ממש התנועה היא זאת שגורמת להתפתחות המוח. עכשיו, במודעות רגשית, אני שוב מתנצלת שזה לא התחום שלי, באופן רשמי כזה, אנחנו דורשים מהילד, או היינו רוצים שהוא ידע להתנהג בגבולות ברורים, שיבין שזה טוב לו, שאומרים שהוא יודע מה אסור ומה מותר, בכל מקום זה קצת שונה, הוא צריך לדעת לוותר, לאו דווקא לוותר במשחק, אבל לראות שאם יש ילד, נגיד, שמשיג אותו באיזשהו תחום, אם זה ריצה, אם זה כתיבה, אם זה הכין את השיעורים יותר מהר, אז לא ללחץ מזה, להרגיש בסדר עם המקום שלי בתוך התחרות הזו. בראש ובראשונה שמים את הרגשת המסוגלות כמשהו שמאוד מאוד חשוב, כדי בכלל להתנסות בדברים חדשים, וכדי, לאו דווקא בלמידה, זה יכול להיות בנסיעה על אופניים, בנסיעה על סקטים, בלעשות גלגלון, ככל שאנחנו, יש לנו את ההרגשה הזאת יותר, הרגשת המסוגלות יותר מפותחת, אנחנו מסוגלים לקחת על עצמנו משימות שהן קצת קשות, ודורשים תרגול והתמדה עד להצלחה. זה לא מה שנקרא מיידי, מאוד מאוד חשוב. וכמובן אנחנו בתוך התחום הזה כוללים את היכולת להשתלב בחברה, ואנחנו יכולים להגיד שכל הדברים האלה הם לא קשורים ישירות ללמידה, אבל בלעדיהם אין בכלל למידה. כאילו נוהגים להגיד שהילד לא פנוי בכלל ללמידה, אם הוא כל הזמן עסוק באחד מהדברים האלה, אז אין לו ראש ללמידה. אז לכן הם נורא נורא חשובים. אוקיי, ובמוכנות הקוגניטיבית אנחנו כוללים קודם כל את הדיבור והבנה, גם לתאר אירועים, לזכור אותם, לספר, אפשרות לספר, כל מה שקשור במילולי, שיהיה לילד עושר שפתי סביר לגיל שלו, יכולת מתמטית, זה קשור בדרך כלל במניעה, הבנת הכמות, סינכרון בין עלייה במדרגות וספירה,
אנחנו יכולים לספור מכוניות או לספור כל מיני דברים, אבל אנחנו צריכים שיהיה סינכרון, שזה יהיה מסודר, לא לקפוץ ממספר למספר בלי קשר למה שקורה. ואנחנו בעיקר מדברים לקראת קריאה במיומנות הזאת שנקראת מודעות פונולוגית. מודעות פונולוגית, אנחנו מתכוונים לכל מה שקשור להבנה שמיעתית של מילים, אבל לא רק מילה שלמה, אלא תכף נראה בדיוק מה אנחנו מתכוונים בזה. ובעצם אנחנו צריכים לעשות פעולות כמו לפרק את המילה, להרכיב את המילה, לצלילים בודדים, על סמך שמיעה. פונולוגי זה שמיעתי, זה לא קשור בכלל לצורה של אותיות, זה חשוב מאוד להבין. לכן זה קשור לגן. לפני שאנחנו באים ללימוד האותיות בצורה פורמלית, שמתחילים לצייר לנו אותיות, אנחנו צריכים שיהיה לנו את הכישרון הזה בצורה שמיעתית. כל המיומנויות האלה נשענות על תשתית מוחית תקינה, שמאפשרת בכלל רכישת מיומנות, ומאפשרת גם לזכור מה שכבר למדתי, כדי שביום הבא שוב אני לא אצטרך להתחיל מההתחלה לעשות את כל הפענוח, או חשיבה מה הולך, אלא אני פשוט אוכל מתישהו לשלוף את זה מהזיכרון. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על רכישת קריאה. הקריאה היא תהליך מורכב, שמשלב שני חושים, גם ראייה וגם שמיעה ודיבור, אני חושבת שהם אחד, אבל ראייה בוודאי שזה משהו אחר. שני החושים האלה, ראייה ושמיעה, צריכים לעבוד בצורה מאוד מאוד מסונכרנת. הם כאילו צריכים להתחבר לכבוד הקריאה, ואני אראה לכם שבעצם זה לא המצב במוח שלנו. לחוש הראייה, כמו לכל חוש, יש מרכז. המרכז של הראייה נמצא מאחור, ליד העורף, כאשר העין נמצאת מקדימה, ובין העין ובין מרכז מוחי לעיבוד הראייה, מוליך ממש מסלול עצבי רחב מאוד ומשמעותי, שמצליח להעביר אני לא יודעת באיזה מהירויות, אבל כאילו מיידית ממש, את כל מה שאנחנו רואים, והמוח הוא בעצם יודע להוציא, או בפינצטה ככה, חלק קטן מתוך מה שאנחנו רואים, שאנחנו נשים לב לזה. כי אנחנו לא מסוגלים לשים לב לכל כך הרבה פרטים כמו שאנחנו באמת רואים. אוקיי, עכשיו נעבור לשמיעה. לחוש השמיעה, אמרנו כמו לכל חוש, יש גם כן מרכז. המרכז הוא לא קשור לזה של הראייה, הוא עצמאי, הוא נמצא מעל האוזן, בחצי השמאלי של המוח. המרכז הזה יודע לאבד קלט שמיעתי, ודואג לשמר את הצלילים והמשמעות שלהם. זה לא חייב להיות מילים, זה יכול להיות גם נגיד אינטונציה של קול, או רעשים מסוימים כמו שזה נחש, או כל מיני דברים שאנחנו, חלק מהם צריכים אולי להיזהר מהם. אז יש לנו, אנחנו נמצאים לא בסוף, אבל באיזשהו מהלך מתקדם של אבולוציה, ופעם היה לאזור הזה תפקיד מאוד הישרדותי. כאילו היה צריך לשמוע סכנה, לשמוע צלילים שהם מסכנים אותנו, אם זה אויב, אם זה חיות טרף. אנחנו יודעים לשמוע בקול אם מישהו אוהב אותנו או לא אוהב אותנו, או עצבני עלינו. כל הדברים האלה הם מתבצעים על ידי המרכז הזה שנמצא מעל הרקה. ב-200 שנים האחרונות, או כל אחד לפי מה שהוא מבין, כי גם קראו וכתבו 3,000 שנה מהיום, אבל לא כולם. היו שכבה מאוד אליטיסטית שקראה. ב-200 שנים האחרונות, 150 שנים האחרונות, זה נעשה כלל, כאילו כל הציבור צריך לדעת לקרוא, והמוח שלנו לא יודע לעשות את זה
באופן אוטומטי או ספונטני. כי אנחנו צריכים לחבר את מה שהעין רואה והאוזן שומעת, לחבר ביחד. כל החיבורים האלה הם תוצאה של למידה, זה לא דבר ספונטני. אז באופן כללי, המוח שלנו מורכב בעצם מטריליוני תאים, מספר עצום של תאים, שהם נקראים תאי עצב, או נוירונים בלעז. כל התאים האלה יש להם מבנה דומה, יש להם גרעין בקצה אחד, אקסון שהוא מין איבר מאוד ארוך שמחבר את השני קצוות, ובקצה יש להם, בואו נקרא להם, זה נקרא יכולת חיבור לתא עצב אחר. כאשר שני תאים כאלה מתחברים, אז אומרים שיש סינפסה, יש חיבור. קודם כל, הקשר הזה הוא לא הדוק, תכף נראה בציור הבא, ועוד דבר שחשוב להבין, שהקשרים נוצרים ומתפרקים לפי הצורך. מה זה אומר? אם אנחנו עוסקים בלימוד מסוים, איזושהי מיומנות מסוימת, ולכבוד זה התחברו להם תאי עצב, כדי ליצור לנו מסלול שמעביר מידע מפה לפה, ונגיד אנחנו מפסיקים לעשות את זה, אז במשך הזמן התאים האלה כבר לא מחזיקים את החיבור, והם יכולים להתפרק. זה מזכיר קצת את גמישות המוח. אוקיי, אז כדי לקרוא, אנחנו צריכים לעשות חיבור בין חוש השמיעה לחוש הראייה. הם לא מתחברים מעצמם, צריך לחבר את זה. החיבור נעשה על ידי תאי עצב משני אזורים שונים, שמתחברים בקשר סינפטי. הקשר, אתם יכולים לראות שזה לא ממש צמוד אחד לשני, אלא מתקרבים מאוד מאוד. בתאים עצמם, הדנדריטים האלה, מכילים גם, הם מפרישים חומרים שנקראים נוירוטרנסמיטרים, וגם יש להם קולטנים שיודעים לקלוט. אז זה יכול להיות בהחלט דו-כיווני, הקשר, אבל זה לא הצמדה ממש, כאילו אין שם דבק, אין דבק. אוקיי. עכשיו אתם יכולים לראות איך נראית תמונה של מוח, מסלולים, חשמלים, כל הדברים האלה. הסינפסות מתחברות זו לזו ויוצרות מסלול. בכל תהליך למידה, לא חשוב אם זה ריקודי עם או נהיגה או לימוד שפה מסוימת, מתחיל להיווצר מסלול ממש בתחילת תהליך הלמידה. המסלול בהתחלה חדש, הוא רזה, אין בו הרבה תאים, ולכן הלמידה בהתחלה נעשית במאמץ רב, וממש כאילו בהילוך איטי, אפשר כאילו לראות, להרגיש את הגלגלים חורקים במוח. עם הזמן, כאשר מתנסים שוב ושוב ושוב, זוכרים את החזרתיות שאנחנו מדברים עליה, המסלולים מתעבים והלמידה הופכת קלה, והמיומנות עצמה הופכת להיות אוטומטית. זה חשוב להבין. תחשבו על נהיגה, מי שכבר מיומן בנהיגה שנים, הוא בכלל לא מרגיש שהוא שם את המפתח במכונית, ועושה את כל הפעולות שצריך. כאילו זה נעשה ממש מעצמו. אחר כך כאילו, מה שחשוב שמתפנה לנו המוח באמת להסתכל מה קורה בכביש. מי שרקד ריקודי עם אותו דבר, אמרו פעם ראשונה צד תימני, בהתחלה זה חורק עד שזה מסתדר, נתקלים באנשים, זה לא הולך בקלות, ממש מתאמצים. אחרי שהסינפסות זוכרות את הצעד, ורק אומרים לנו צעד תימני, אנחנו אפילו נהנים לעשות את זה בלי יותר מדי לחשוב איך עושים את זה, זה היופי. אז זה הרעיון של לימוד מיומנות, איך שזה נראה במוח. אני לא חושבת שמישהו ממש יודע איך זה קורה, כאילו לחכות את התהליך, אבל לפחות מתחילים היום להבין את זה.
אז בואו נראה, כדי לקרוא, אפילו לא ממש לקרוא, רק להיות מוכנים ללימוד פורמלי של הקריאה, אנחנו צריכים כמה מסלולים שנבנים בעקבות למידה ותרגול. אנחנו צריכים לדעת לזהות את חלקי המילה, משמיעה, לזהות את הצליל הפותח, את הצליל הסוגר, לדעת אם שתי מילים הם חרוז, כי הן מסתיימות פחות או יותר אותו דבר. אנחנו צריכים לדעת לזהות אותיות, לדעת מה הצליל שלהם. יש צורך להבין את תפקיד הניקוד, משהו כמו להבין שג' יכולה להיות גה, גה, גי, גו, גו, כל אלה מג', ואולי לא חייבים לדעת בדיוק מה עושה כל ניקוד, אבל להבין שהניקוד הוא משנה קצת את האות. בסדר? שלבד האות לא, אין לה צליל, היא כזאת מסכנה, היא ייצור, ג', אבל אם אנחנו רוצים גה, כמו בתוכנית של דגנית צניר קוראים לזה, לאות יש כוח, יש לה צליל כזה מתמשך, זה גה, גי, גה, גו, גו, אפשר להפוך את זה למין מנטרה, או איזשהו אפילו מין שיר קטן, וללמד את הילדים שזה יכול להיות עם כל הווריאציות. עוד משהו חשוב, שאני מבינה את זה יותר ויותר, שזה נורא חשוב להבנת הנקרא בהמשך במיוחד, אבל גם בהבנת הנקרא והנשמע של מילה בודדת. כאשר משמיעים לילד את הצלילים הבודדים של המילה, לצורך העניין ניקח מרק או גמל, מה שאתם רוצים, זה לא כך משנה. אני אוהבת משהו ציורי, גה, מה, הילד בשלב הזה של הגן עוד לא קורא אותם, הוא רק שומע את הצלילים, אבל הוא צריך בראש שלו ליצור מילה עם משמעות, ולא רק ליצור אותה כאילו מילולית, אלא ממש ליצור במוח תמונה של המילה שנבנתה. רצוי גם שהוא יהיה מסוגל לקשר אותה למידע קודם, כולל רגשות. למשל הגמל, אם פעם רכבתי על גמל, אז זה עושה לי ממש כיף. אם פעם ליטפתי גמל, אני מרגיש את הטקסטורה של הפרווה שלו. אם ראיתי, התרגשתי, כל הדברים האלה, רגש תמיד עוזר לזיכרון ולהבנה. אז בהמשך אני אדגים איך המשחקים באותיות הפלא מחזקים בדיוק את המיומנויות האלה. שימו לב שאלה מיומנויות שאני מאמינה שצריך לדעת אותם טוב לפני לימוד פורמלי של הקריאה. כי ביום הראשון של כיתה א' לא מתחילים מזה, מתחילים מלכתוב אותיות. ואם אין לנו על מה להתבסס, הקריאה תהיה כאילו על קרעי תרנגולת. עכשיו, בלי קשר לקריאה, כל מיומנות שאנחנו לומדים, רצוי מאוד שהיא תצרב לנו בדיסק. מה זה אומר? שנזכור את זה. לילד דרוש שיהיה לו מנגנון זיכרון טוב. אם הוא שמע משהו, אם הוא חווה משהו, שידע אחר כך להיזכר בזה ולהסביר את זה ולספר על זה. כי בלי זיכרון, אנחנו כל הזמן נמצאים במצב של פענוח ולמידה חדשה. למידה חדשה מעייפת, מאוד. כי כל הזמן אנחנו עוסקים בפענוח, זה קשה וקשה לעמוד בזה. כשאנחנו מתחילים לזכור, אז אמרנו כבר שהפעולות נעשות אוטומטיות. יכולת הזיכרון תלויה בעצם בתרגול, בחזרות שעשינו קודם, בסינפסות המחברות את שני חצאי המוח, וגם את השמיעה והראייה, ובאופן קצת מפתיע, החיבור הזה קשור גם ליכולת לבצע תרגילי הצלבה. כי גם בתרגיל הצלבה אנחנו מעבירים מידע מחצי אחד של המוח לחצי השני של המוח. אז בואו תראו איך אנחנו יכולים לעשות תרגיל הצלבה, ולראות בעצם אם הילד יש לו יכולת לחבר את שני חצאי המוח. כאילו,
זה לא נכון, היכולת של המידע לעבור מחצי אחד לשני. אז תראו איך שזה נעשה. אנחנו מבקשים ממנו להרים רגל אחת, ולחבר אליה, לברך, את היד הנגדית. ילדים שאין להם את היכולת הזאת, לא יצליחו לעשות את הפעולה הפשוטה הזאת, ויחברו יד לרגל מאותו צד. הם לא יכולים לעבור את האמצע של מה שנקרא חציית קו האמצע. אני אעשה את זה כמה פעמים, ככה תראו איזה חמוד, ואנחנו נחזור על זה עוד פעם. כמה פעמים אני ממליצה לחזור, משהו כמו 20 פעם. רצוי במשך הזמן והתרגול להוסיף לזה גם למשל להגיד את המספרים מ-1 עד 20, וכל פעם שמתבלבלים להתחיל מההתחלה, או לספר איך היה בגן, כן? לא להשאיר את זה רק במיומנות עצמה, אלא להוסיף כדי שהמוח יעשה מה שאנחנו קוראים היום במחשבים מולטיטאסקינג, יעשה 2 דברים בו זמנית, אפילו 3, עוד יותר טוב. אז הנה. כן, יש הרבה ילדים שעושים את זה, אבל או שעושים את זה מהר מדי, או שעושים את זה לא מדויק, או שהם שוכחים להחזיר את הידיים למקום, וכו'. אז מאוד מאוד חשוב לעשות את התרגילי הצלבה האלה, ברמה, ככל שיש יותר בעיות זה יותר חשוב, אבל גם שאין בעיות זה כדאי לעשות. אז איך אנחנו בעצם יודעים אם הילד שלנו מוכן או לא מוכן? וזה עד היום אני רואה שממש מבלבל המון המון הורים. איך אנחנו בעצם יודעים שהוא לא מוכן? אז אנחנו מנסים לקרוא לו בוא תלמד אותיות, או אנחנו מנסים לפתות אותו, קנינו לו חוברת חדשה, ופתאום אנחנו רואים שהוא בכלל מתחמק. הוא בדיוק צריך עכשיו ללכת לחבר, או אני תמיד אומרת, בדיוק עכשיו צריך פיפי כדי שאמא שלו תעזוב אותו, או מחליט שזה פשוט משעמם לו, הוא לא רוצה, ולא מתאים לו. אז הוא לא יגיד בחיים, הוא לא יגיד קשה לי, אני לא מבין. ילדים בגיל הזה כל כך חשוב להם, אני לא יודעת אם זה בדיוק לרצות, או להיות נחמדים להורים שלהם. בחיים ילד לא יגיד קשה לי. ישתמש בכל מיני תירוצים, בכל מיני מצבים שלא מתאים לו, אבל לא יגיד קשה לי. אז דווקא שהוא אומר לכם משעמם, זה לא שהחוברת משעממת, זה פשוט לילד שלכם, הוא לא מבין מה לעשות שם. וזאת נורא אדומה. אני אומרת, שווה להתייחס אליה ולהבין שזה זה. אז תראו למה עלול להיות שילד קשה לו. זה דווקא תמונת מוח של ילד יותר גדול, שהוא כבר בגיל 10, והמוח שלו, שאמור כבר לדעת לקרוא, לא יודע. זאת אומרת, זה ילד דיסלקט, אבל אני אוהבת להראות את התמונה הזאת כדי להראות איך משפיעה למידה נכונה על המוח. כאן, זה לא מחקר שאני עשיתי, חבל שכך, אבל סלי שייוויץ, הפרופסורית מארצות הברית, היא עשתה את המחקר הזה, איך שפיתחו את המכונה הזאת שנקראת FMRI. אז ככה, אזור שאחראי על פעילות מסוימת, הוא אמור להיות גדול ומפותח. אבל שבדקו את המוח של הילד הזה, שהוא לא היה מסוגל בכלל ללמוד לקרוא, בוא נגיד ככה, אז בבדיקה הראשונה גילו שהאזור מאוד מאוד קטן, לעומת מוחות של ילדים שהקריאה שלהם הייתה תקינה כבר בגיל הזה, שפה היה אזור מאוד מאוד גדול ומפותח. ואנחנו מדברים על ההמיספירה השמאלית. אחרי משהו כמו 60 שעות, שימו לב, 60 שעות לא דוחסים ביום אחד, אם אנחנו מדברים על שעה ביום, זה משהו כמו 3 חודשים, שזה פרק זמן שאם עושים לימוד בצורה, בוא נגיד במינון נעים, של 20-25 דקות ביום, שעה ביום לכל היותר, מגיעים למצב שהלמידה, איך אומרים, אפשר לעשות עליה וי. ותראו מה קרה במוח. המוח שהיה קטן כזה, האזור הזה שהיה קטן,
זה אזור ספציפי, יכול להיות שבחשבון הילד מבריק, זה בכלל לא קשור. אז האזור הספציפי הזה שנגיד מתרגם אותיות, או עושה את החיבור של הגמל לגמל, אז הוא מאוד מאוד התפתח, ויחד עם זה גם הילד למד לקרוא. אבל זה לא ביום אחד, זה לוקח את 3 חודשים. אז כשילד אומר משעמם לי, אנחנו מתחילים לחשוב אולי באמת קשה לו, אולי עוד אין לו מספיק סינפסות באזור הזה, שאחראי על הקריאה, על המיומנויות של הקריאה. ראינו שזה לא מיומנות אחת, זה מספר מיומנויות, ומאוד מאוד רצוי לתרגל אותו הנה, זה מה שרצוי לעשות. עם ילד כזה כבר ממש צריך לבצע עם הילד תרגילי הצלבה. זאת דוגמה אחת, מה שהראינו קודם, אבל יש עוד תרגילים. אנחנו מתרגלים עם הילד. אני ממליצה באותיות הפלא, פשוט התוכנה הזאת היא נפלאה, במיוחד לילדים שקצת קשה להם, כדי שהחיוך שלהם יהיה חיוך ולא כזה מסכן. אז אנחנו מתרגלים 20 דקות, לא יותר, כדי שזה יהיה נעים. בתוך ה-20 דקות אנחנו גם מקפידים להשתמש בחיזוקים חיוביים, כדי שהילד יחווה הצלחה. ההצלחה היא זאת שאחראית לשחרר במוח את כל החומרים האלה שדיברנו עליהם קודם, הנוירוטרנסמיטורים והחומרים הטובים, מה שנקרא, כי בלי הרגשה של כיף, לא נוצרות סינפסות חדשות. זאת אומרת, אם הילד לחוץ, ואמא שלו כל הזמן אומרת אוף, ונו, וכאלה מילים, לא ממש חייבת להרביץ לו בשביל זה, אלא ממש לפעמים סתם לגלות חוסר סבלנות, או בכלל לא להבין שהילד במצוקה. אם הילד אומר משעמם והיא חושבת שהחוברת לא בסדר, אז היא פשוט לא מבינה, חבל. אנחנו מאפשרים לחזור הרבה פעמים, כאילו כבר נראה לנו מספיק, לא, זה אף פעם לא מספיק, עד שהילד ממש עושה את זה בנעימות ובצורה אוטומטית. זה המקום שאנחנו יכולים להגיד, הספיק לנו. עכשיו, הורים שרוצים שנעזור להם להבין אם יש להם בעיה, או זאת אומרת לילדים, או לנסות יותר מדויק להבין איפה הבעיה, כי דיברנו על זה שיש מספר מיומנויות, ולא חייב להיות שכולם לא בסדר, יכול להיות שמיומנות אחת מסתדרת, והכל השאר מסתדר גם, אז אפשר, למי שרוכש את התוכנה, או גם למי שלא רוכש, מי שמדבר איתי, אני מוכנה לעזור להם. קודם כל אתם מוזמנים לרכוש את התוכנה, גם אם הילד שלכם נראה לכם שהוא ממש כוכב עליון, זה לא, איך אומרים, עד שלא עוסקים ממש בקריאה ממש, אתה לא יודע אם יש לך בעיות בקריאה. אתה יכול להיות אלוף בחשבון, אלוף ביצירת חברים וקשרים חברתיים, ועדיין שיהיה לך בעיה בלימוד קריאה. זה ממש עד היום, הרבה הורים נופלים בדיוק בקטע הזה, שהם לא מבינים שמה, זה לא הגיוני. כמו שקרה לי, בדיוק אותו דבר. ההשקעה היא 350 שקלים, אני חושבת שזה מחיר מאוד הוגן, מה עוד שזה נשאר אצלכם בבית, גם אם יש אחר כך ילדים יותר צעירים, כדי שגם הם יוכלו להיות מוכנים לכיתה א'. אז אני מזמינה הורים שחוששים שיש לילד שלהם קושי, ועוד פעם זכרו, זה קשה לפעמים לראות את זה, כי זה מסנבר, הילדים יכולים להיות ממש חכמים, יצירתיים, לא יודעת בדיוק מה, אלופים בחשבון בדרך כלל, זה מה שהורים מספרים לי, מה, לא יכול להיות, הילד שלי אלוף בחשבון, איך יכול להיות שכל כך קשה לו בקריאה? אין קשר, כי זה מתבצע באזורים אחרים במוח, זה צריך להבין. אז אתם מוזמנים לבקש ממני בהזמנה של התוכנה, לבקש ממני שיעור הדגמה,
בשיעור, בגלל שכבר יש לי הרבה ניסיון, אני יכולה להגיד לכם שאני בכלל לא רואה את הילד, אני רק שומעת אותו ורואה איך הוא מזיז את העכבר. אני מתקשרת למחשב שלכם באמצעות תוכנה לשליטה מרחוק, ואני יכולה ממש, בדרך כלל אני די מדייקת, וגם אני לא מדייקת ממש, אני נותנת תוכנית עבודה לשבוע. בעוד שבוע, אם אתם רוצים ממש תוכנית ליווי ארוכה, אז נדבר על זה, אבל שיעור אחד אני כוללת בקנייה של התוכנה, כאילו לא לוקחת על זה יותר כסף, זה חשוב להבין. באמת חשוב לי שלא תהיו במצב שאני הייתי שם לפני הרבה שנים, ממש קשה היה לנו. בסוף השיעור אדע להגיד לכם מה צריך לעשות בשבוע הקרוב, ויחד נחשוב אם צריך עזרה חיצונית, או מספיק לתרגל יחד עם ההורים במשחקים. הרבה פעמים דברים מסתדרים רק מתרגול של המשחקים, ולא צריך יותר מזה. אבל גם חשוב לתרגל, לא מספיק לרכוש את התוכנה. אז אני מאחלת לכם הצלחה בכיתה א', אני רוצה שתעשו את זה עם אותיות הפלא, אבל גם אם לא שיהיה לכם הצלחה. ובחלק השני, עכשיו שאני אתחיל, אני אראה איך הלכה למעשה עושים את זה עם אותיות הפלא. אז רק רגע, בבקשה, אנחנו... אז הנה, ברוכים הבאים. דבר ראשון שאנחנו נעשה, אנחנו נכתוב את השם של הילד יחד. אני שואלת אותו, איך קוראים לך? אפילו שאני אימא שלו. אני נגיד שקוראים לו לצורך העניין רון, בסדר? אז רון, איך מתחיל השם שלך? הוא צריך להגיד לי רו, בבקשה, לא ריש. כי ריש לא מוביל לדעת איך לכתוב, מה ניקוד, שום דבר. אז בבקשה, לא. אז יש כאן כל מיני סימנים, אני אומרת, אני רוצה שתשתמש באחד הסימנים, אני לא אומרת לך איזה, ואתה תבדוק איזה סימן יגיד לנו רו. והוא נגיד אין לו מושג, אז מתחילים מרע, רע, לא, רי, לא, רה, לא. אתם רואים, אני אפילו לא צריכה למחוק, אני ממש מתנסה. הופה, יש לי, נדמה לי ששמעתי רו, אני לוחצת על זה שוב. כן, זה הרו. שימו לב שכל הקשה או מחליפה את הסימן או משמיעה אותו שוב. רו, נ. כן, ואז הנה, יש לי רון, ואני מבקשת ממנו לבחור איזושהי תמונה שהוא מאוד אוהב. נראה לי שזה יתאים לו, ולוחצים על... כך אנחנו יוצרים כרטיס לילד. ובעצם מחברים אותו קצת רגשית לעניין הזה של הכתיבה, כי הוא כתב את השם שלו. כהכנה לכיתה א', אני ממליצה למשחקים שנמצאים פה, וחלק שנמצאים פה, האמת שגם פה, אבל לא הכל, אני אסביר בדיוק למה אני מתכוונת. אבל בארץ הזאת של חדי האוזן, כמו שהיא נשמעת, היא ממש מתרגלת את כל מה שאנחנו דיברנו, את כל החלוקה לצלילים, את כל לבדוק אם הציל הזה נמצא בתוך המילה, לפרק, להרכיב, באמצעות שמיעה. זאת אומרת, מסתמכים על שמיעה, ואת הצורה של האותיות אנחנו קולטים ככה, מה שנקרא by product, כאילו על דרך אגב. אבל זה נקלט מאוד יפה, הילדים קולטים את זה יופי. חלק בכמה שעות וחלק כמה שבועות. אבל כולם קולטים. אז תראו, אני מציעה לכם כהכנה לכיתה א', את השיעור אני לא אוהבת להראות, אז אני אראה מה שאני כן אוהבת, מראשון. אני ממליצה לשחק כל פעם בנושא אחר, זאת אומרת, פעם לבחור חיות, פעם כלי נגינה, נגיד חיות זה כל הילדים אוהבים.
אם לילד זה יותר מדי, אפשר כאן לבחור מספר אחר של קלפים בתוך המסך, אתם רואים, אבל אני אוהבת ככה שזה 8. ומה שאנחנו נעשה בשלב ראשון, בכלל לא נתייחס לאותיות. אנחנו נתייחס רק לתמונות, שזה קצת קרוב למה שנקרא נטו שמיעה, כאילו נטו דיבור שמיעה. רואים כאן קוף, בודקים על ידי קליק שהמחשב באמת אומר קוף, והילד אמור להגיד גם איך זה מתחיל, איך מתחילה המילה. הוא צריך להגיד קו, לא קוף ולא כף, פשוט את הצליל קו, ולנסות לזכור אותו. כשאנחנו הולכים לגמל, אז שוב הוא צריך להגיד גה, וציפור זה צי וכולי וכולי וכולי. עכשיו, מה שאנחנו נעשה בשלב הבא, אבל ממש נבקש ככה לעבור אחד-אחד, וגם אני אוהבת לבקש מהילד, אחרי שהוא פענח ככה אחד-אחד, והוא בטוח שהוא יודע מה זה, לאט-לאט. בשלב הבא אני אבקש את זה במהירות. כשהוא צריך להגיד את זה ברצף כזה די מהיר. גמל, ציפור, עורב, זבוב. והרבה פעמים אתם תראו ילדים שנתקעים, אמרו לפני רגע את העורב, אבל שזה בא בשטף כזה, פתאום יש בעיות שליפה. מי שמכיר את המושג יודע שזה דבר שצריך לעבוד עליו. הנה מקום נהדר לעבוד על בעיות שליפה. אוקיי, אז הגמל אנחנו משאירים אותו ככה ומתחילים לטייל פה באותיות. עכשיו, אני משמיעה לילד נגיד את הצליל הזה, הוא לא אמור לדעת שפה כתוב תא, אבל הוא אמור להקשיב תא. ולדעת שזה גם מהזיכרון וגם מההבנה שזה קשור לתנין. אוקיי, והאו של העורב, והקו של הקוף. אני אוהבת את הכיוון הזה. יותר מאוחר שכבר כן מתחילים לקרוא אותיות, אפשר לעשות את זה שקודם מקישים על התמונה, ואז על הצליל, כי אז כבר קוראים. אבל מאוד מאוד חשוב לשים לב שהילדים לא משחקים ככה, מנסים את כולם עד שיוצא להם בפוקס אחד נכון. זה מאוד מאוד חשוב. לכן אני אוהבת שההורים יושבים ליד הילדים, ולא נותנים להם לשחק ככה אקראית. כן, אני אפסיק את זה באמצע, מספיק לנו מזה. עוד משחק שאני מאוד אוהבת זה כמה צלילים. כמה צלילים במילה תורה. כן, במילה תורה, אתם רואים זה מבלבל, יש 4 אותיות, אבל יש רק 2 צלילים. תו ורע. זה מה שנהוג לחלק ככה לפני כיתה א', זה לא הברות, זה יחידות כאלה שאנחנו קוראים להם צלילים, יש כאלה שקוראים להם צירופים, אבל הכוונה היא לשניים כאלה. 2 צלילים, תו, רע. כן. כמה צלילים במילה קובייה. קוביה זה 3. נכון, במילה קובייה 3 צלילים, קובייה. כן, אז זה הפירוק. מאחרון בדיוק אותו דבר כמו מראשון, אני לא אעמוד על זה. אני אוהבת את זה גם אצל ילדים שבכלל לא ממש מבינים שהמילה מתפרקת, זה יופי. וגם אפשר פה ללמוד את האותיות. כי תסתכלו איזה יפה, אנחנו שומעים משולש, אנחנו אולי לא יודעים לקרוא, אבל להקשיב אנחנו יודעים, אנחנו מחפשים את הצליל הראשון. זה שו וש ולה הופ, זהו. הגעתי אליו. יש הרבה הורים שמדווחים לי שרק מהמשחק הזה, הילדים ממש התחברו לעולם של האותיות, ומאוד אוהבים את זה. אני ממליצה בכל פעם להרכיב 5 או 6 מילים לכל היותר, לא צריך יותר מזה. לומדים המון מזה. אם הייתה לי שגיאה, אם הייתה לי שגיאה, תראו, הנה, נגיד, ובזמן שעשיתי את הבדיקה, אז למשל אני אתן לכם דוגמה, אם ילד לא מצליח לפרק את המילה ולהגיד שיש פה 4 צלילים,
אני יכולה לעשות את זה פה, שרואים אותם, הרבה יותר נעים להגיד כאן שיש 4 צלילים. מה הם 4 צלילים? אני אבקש, ככה אני מראה לכם גם איך מתקנים. ומה הם 4 צלילים? אני פשוט מקישה. פי, פו, נ. אוקיי, זה גם קופצים, לא ידעתי את זה אפילו. אוקיי, אז אפשר לעשות יופי של עבודה על החלוקה ועל החיבור. כי גם רואים את המילה אחר כך כמילה שלמה. אם הילד לא מסוגל לעשות בשלב זה מילים ארוכות, אני יכולה ללחוץ על מדורג, והוא יקבל רק מילים של עד 3. עד 3 צלילים. זה טבח. אוקיי. אני גם ממליצה לפעמים להעתיק את המילה, כל מיני דברים אפשר לעשות, כאילו להסתמך על המחשב ולצאת החוצה לעוד עבודות. כמו למשל להעתיק את המילה למחברת, נהדר. או לעצום עיניים ולהגיד את האותיות. או כל מיני דברים שעולים בדעתכם. אוקיי, אז היינו פה, אנחנו נהיה עכשיו בארץ האותיות. בעצם רק אחרי שתרגלנו טוב טוב את המודעות הפונולוגית, יש טעם להכיר את האותיות. אתם מבינים? זה בדיוק הסדר הנכון. אנחנו רוצים גם להכיר אותם ולכתוב אותם נכון. אנחנו בוחרים אות, למשל בחרתי ד'. לילדים יותר בוגרים יש את זה גם בכתיב. כתב. אני תמיד מתבלבלת. אתם רואים, אני כותבת את האות, כאילו אם אני רוצה או לא רוצה, בדיוק בכיוון הנכון. קיבלתי גבינה, ואז הכתיבה היא הרבה יותר חופשית. אני בעיקרון יכולה להתחיל מכאן, אבל אני ממש ממליצה לעשות את זה אותו דבר, ולעשות את זה פה, אתם רואים, זה לא יצא לי 100%. יש הרבה ילדים שאוהבים ממש לקשט את האות, ויש כאלה גם שקורא להם משהו כזה, שמנסים, וטרח בורח להם. ואז אני אומרת להם, טוב, תמרחו את הצבע כמה שיותר הרבה על כל הדף, תבחרו עכשיו נגיד צבע אחר, ותכתבו בתוכו. ילדים מאוד אוהבים את זה. אז גם בעיות של דיסגרפיה אפשר לעבוד עליהם פה. אוקיי, פה כל הדברים הם לא ממש שייכים נטו להכנה לכיתה א', יותר להמשך הלימוד בכיתה א', אבל כדאי מאוד להתנסות לפחות בכתיבת אותיות, להבין שיש כיוון שהוא נכון כבר בגן. כאילו לא לבוא עם הרגלים שהם צרובים כבר, זה בטח שלא. הרגלים שהם יהיו צרובים נכונים בסדר, אבל לא הרגלים לא טובים. עכשיו ארץ המילים. ארץ המילים אנחנו עושים כאן עבודה על המילה. אנחנו מסתמכים על שמיעה בשלב ראשון, ומה שאמרנו קודם, שאנחנו שומעים את הצלילים, אם אתם יכולים לשמוע, שומעים את זה, שומעים דה, ורואים גם דה, שומעים ג, ואנחנו תמיד יכולים לשמוע את זה שוב על ידי דה, ג. תדעו לכם שזו פעולה ממש ממש לא פשוטה, להבין שזה דג, ולראות את דג הזהב שוחק ככה באקווריום, או איזשהו דג אחר, כל אחד והדג שלו. פעולה מאוד מאוד קשה בשלבים הראשונים, ולוקחת זמן. אז אסור להגיד לילד, נו, למה לא עשית? או למה אתה לא רואה שיש פה דג? אין פה דג. בהתחלה יש פה דה, שבכלל רואים קווים. הוא צריך לתרגם את זה לצלילים. לחבר את הצלילים למילה, לחפש בתוך המאגר שלו במוח, האם הוא מכיר את המילה. זה דומה למשהו שהוא מכיר, דג, ואז הוא יגיד לכם דג, הרבה פעמים אחרי איזה 5 או 6 פעמים שהוא שומע. ואם אנחנו מצליחים להביא אותו על ידי שמיעה, שהוא יחבר, עשינו המון.
יהיה לו הרבה יותר קל בכיתה א' להתחיל לקרוא כבר מהימים הראשונים. ואם לא, זה יכול להיתקע. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לברר שהילד לא סתם קרא את הצלילים, אלא ממש הבין את המשמעות העמוקה של המילה, אז הוא צריך להבין שזה פה, זה גם עוזר לו, לילדים שזה, היצירת תמונה היא לא כל כך באה מיד אחרי, במוח, אז זה עוזר לו להבין שהוא צריך לעשות את זה. דג, יפה, דג, קראו, נעשה עוד אחד. צאו על חץ הירוק, כ, כ, שוב אנחנו עושים כאן, והנה הכף שלנו שקראנו והבנו. יש, כף, יופי. אז עכשיו מה שאני עוד רוצה לראות עוד דבר אחד, זה שיש פה מעבד תמלילים, שהילדים בגיל הזה מוזמנים לכתוב, הם יכולים לכתוב כל מה שעולה על דעתם, כמו גה, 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 גמד, קטן, כאילו גם מילים, גם צלילים, הכל בסדר, והמחשב פשוט ישמיע את הצלילים האלה. גם בתוך כדי כתיבה וגם אחר כך, על ידי העברת הסמן, גם יש לנו שרביט שמשמיע את הצלילים, ניתן לצבוע אותם, אתם רואים, אני יכולה להחליט שהם צריכים להיות בירוק הגה, וגם הגה הזה. זה בעצם הרעיון של העיקרון האלף-ביתי, שאותו גה של גה גה גה, הוא גם הגה של הגמד. ואם מבינים את זה, אני לא חושבת שצריך יותר מזה, אנחנו בהחלט מוכנים לכיתה א'. אז שיהיה לכם בהצלחה. מחכה לכם באתר, בשאלות, בהתייעצות, מה שתרצו. תודה ובהצלחה.